כל כך, כן זהו סוניק, להבחין בו מסובך, כן זהו סוניק. סוניק מהרעים נזהר, סוניק כיפות פשוט מוכשר, סוניק מנצח את כולם במהירות אור הוא נעלם, כן זהו סוניק, טס כמו אלוף עולם, כן זהו סוניק. סוניק מהרעים נזהר, סוניק כיפות פשוט מוכשר, סוניק מנצח את כולם, מנצח את כולם, מנצח את כולם. מעולי הבפני, נראה שהגשש שלנו מצא אותה גם נפט. כן, ככה זה נראה, אדוני. מה הרמה במחלי הנפט? 36% קיבולת, אדוני, אבל הערב נגיע ל-50%. או אני מבטיח לך, יבבני, שכדאי לך לשפר את 50% בהרבה. אבל אדוני, אנחנו פועלים בעוצמה מרבית כבר 10 ימים. אם ככה, אנחנו נפעל 100 יום אם צריך. זה מובן? זה מובן, אדוני. יש עולם של נפט למטה, יבבני, וכולו יהיה שלי. רוטור, חישבתי את היחס המדויק בין המים לבין השמש והמרצתי את האדמה, אבל נראה שהעצים לא מגיבים. כן, הם באמת נראים די חולים. האמת היא שכל העצים בסביבה הזאת לא נראים כל כך בריאים. אנטואן, מה מצבם של שאר העצים? לצערי לא טוב כל כך, נסיכתי. למה השתילים לא מצליחים לצמוח, דודה סלי? טוב, אני חושבת שהזיהום של רובוטניק הולך ומתפשט מהעיר, יקירי. הלו, אני חושב שאולי הם מתים בגלל הנשף המחריד הזה. לא אמורים להגיד נשף, אנטואן, אמורים להגיד דשן. נראה שמתקרבת שערה. אולי הגשם יחיה את העצים המסכנים האלה. שם מותק זאת ההבטחה שתשים גז, זה יהיה נפלא. במהירות אלכוהולית לא דרושה לי שום תוכנית, כי הטיל בכיס עמוק ואני רוצה לצעוק תודה, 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 תודה. וואו,
חכה, אצבעות דג, אני מטיל חכה ומגלגל. אהו! קשוח! אני ממילא מעדיף נקניקייה חריפה. תקשיבו לי, הדג הזה היה ענקי! הוא משך אותי מהגשר. גלשתי מאחוריו במים לאורך 16 קילומטרים. אחר כך הוא גנב את החכה שלי. אוף! ממש רציתי אצבעות דג. הוא בטח היה בגודל של עץ, נכון, סוניק? אולי הוא בעצם היה בגודל של בית. בדיוק ככה, ילדון. תסלח לי, סוניק, אבל אתה חושב שאנחנו נולדנו מחר? הכל אמת, אנט. הקיפוד לעולם לא משקר. וואו, מה הסיפור של הפרח הזה? פנטסטיק! וואו, אני לא מאמינה, סוניק, מה עשית? אני לא יודע, פשוט הוצאתי מים מהאוזן. ממש ככה. אני מניח שאלה לא המים. וואו, מגניב, סוניק! אני לא מאמין למשמע אוזניי. סוניק, מאיפה באו המים האלה? שם, מהנהר הגדול שליד הגשר. אם כך, צריך להביא משם עוד. סירה מגניבה ביותר. לא מי יודע מה. נו, באמת, אתה ממש טוב בשימוש בפטיש. כן, אבל למי באמת אכפת מסתם שיפוץ נכנון? הייתי מעדיף להיות גיבור על כמוך. זה מגניב. טוב, אי אפשר להתווכח עם זה. כשאתה צודק, אתה צודק. אבל הסירה עדיין מגניבה. רוטור, תיזהר מבול העץ הגדול. רק תרגע ותענה מהנוף, אנט. כן, כן, אני בהחלט רגוע. תראו, חבר'ה, העצים האלה גובעים בדיוק כמו בנוטהול. איכשהו צריך למצוא דרך להחיות אותם לפני שכל היער יגבע. אולי המים הירוקים המוזרים יעשו את זה? רוטו, למה אנחנו שותים מהר מדי? אתה יכול להאט, רוטו? אני יכול לנסות. וואו, אנחנו ממש מתחילים לטוס. היי, מה קורה? אני ממש לא אוהב את זה, רוטו. זה מה שאני הייתי רוצה לדעת. זה נראה כמו אגם תת-קרקעי. זו ממש מזבלה. זה אומר שרובוטניק לא רחוק מכאן. תתאפס על עצמך, אנט. כן, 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 אלי, לתפוס. תתניע את המנוע, רוט. לפקודתך. ניקול, תחפשי בתקיית המפות אגם תת-קרקעי. מחפשת, סלי. לא קיים קובץ אגם תת-קרקעי. נראה שאנחנו לבד. וזה לא הכל, סלי. נראה שהמנוע התקלקל. המנוע התקלקל? איך נצא מהמקום האיום ונורא הזה? יש פנייה מקדימה. השומרים של הארמון לא אמורים לחתור בסירות, נסיכתי. תראו את הרמת הזבל. היי, אנט, תחתור ימינה. אנט! כל הכבוד, אנט. אנט? אנטואן! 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 אני
אני פשוט לא מבין את זה. רגע אחד הוא פה, ואז הוא איננו. נמצא אותו רוט? אני בהחלט מקווה. בחיי, איזו תינופת רצינית יש פה. או, מה עכשיו? תחזיקו חזק, אתן לנו קצת גז. קדימה, סוני! אתה מסוגל? זה סוני, מהירות חילוץ 7! חזק יותר, סוני! וואו, זה היה קרוב. כל הכבוד, סוניק. סוניק, אתה קיפוד חזק ואמיץ מאוד, תודה לך. תודה. לא, זה שום דבר, סל. חבר'ה, הייתי מציע לכם להסתכל על המים. מה? הם רותחים! אין לאן ללכת! בטח שיש. תתפסו בי, חבר'ה! אנטואן! אנט, איפה אתה, חבר? היי, חבר'ה, גם לכם יש תחושה שצופים בנו? מי בדיוק? הצמחים? אני לא יודע, יש לי תחושה מוזרה. אתה סתם פרנואיד, רוטור. או, תראו איזה פרח יפה. וואו, איזה פרח זה? לא הארי? סוניק, מאחוריך. טוב, זהו זה. עכשיו אתם באמת מכעיסים אותי. זה העונש על גסות רוח. סוניק, סלי נעלמה. נעלמה? היא עמדה כאן, ממש לידי, ואז פתאום היא נעלמה. סלי! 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 בחיי, זה נראה כמו איזשהו סוג של ארמון. כן, אבל מה זה הריח המוזר הזה? בדיוק כמו ברובוטרופוליס. אף אחד פה לא מוציא את הזבל? וואו, תראה את זה. חכה פה, רוט. אני אסרוק את המקום. אנט? סלי? אתם פה? חכה של סוניק נמצאת פה. סוניק? תברח, רוט! במהירות חילוץ 10! רוט! שחרר אותי כבר! הנבדר שלי זקוק לעזרה! תראה מה עשית לעולם שלי, יצור חיצוני! אחי, ברור לי שעובר עליך יום גרוע, אבל באמת שאין לי מושג על מה אתה מדבר. אני תכף אראה לך על מה אני מדבר. מה זה החומר הזה? רק רגע. אלה אותם מים ירוקים. אני לא מתפלא שהמקום הזה כל כך ירוק. תרים לה, תרים לה! כל חיי היו מאחוריי!
זה הכל באשמתך, סוניק המקפד. זה קיפוד, אנט. קיפוד. אבל למה זו אשמתו של סוניק, אנטואן? למה? כי הוא הגיבור. אבל הוא לא מסוגל לחלץ אותנו מהמקום המחריד הזה. כן, כי ביב הזיהום הזה שאב ממני את כל הגז. רוטור! סוניק, המפלס עולה. תנסה שוב את הבת הכוח. נפט. רובוטניק. וואו, מה הדבר הזה? זהו. אצילו! שמישהו יעצור לנו! אצילו! אצילו! סוניק! מהר, רוט, תוציא את הבעת הכוח! כן, כן, בבקשה, תזדרז! אני בא, חבר'ה! תחזיקו מעמד! תיאבק בו, רוט, בכל הכוח! רוטור, תחזיק מעמד! כל הכבוד, רוט! תזדרז! הרפש הזה עולה! קדימה, סוניק! תפסתי אותך, אנטואן! תודה, רוט. אתה ממש גיבור. גיבור גדול. וואי, כגיבור גדול אחד למשנהו. אני מצדיע לך, רוטור. זה לא היה סיפור. צריך לזוז. אלה גשושי נחש. מה נחש? מחברים שמופעלים על ידי לייזר. רובוטניק קודח בעזרתם נפט. או, יופי. היינו צריכים לדעת שרובוטניק אחראי לזה. בואו נטוס מכאן. סוניק? מה? אוי, לא! אין דרך מילוט, שוכני אדמה. אתם תמותו מהזיהום, כפי שמתו כל בני עמי. תסלח לי שאני קוטע אותך, בחור מגודל, אבל אני ממש לא מבין מה אתה אומר. פעם מלכתי על עולם יפהפה, אבל הכל נהרס בידי יצורים חיצוניים, ואני... אני היחיד שנותר. לא אנחנו גרמנו לזיהום הזה. יש יצור חיצוני אחר, וקוראים לו רובוטניק. הוא זה שזיהם את העולם שלך וגם את שלנו. אני חושב שאני הולך לסגת בטוב טעם. חכה רגע, אנט. צריך לעזור לבחור המגודל. מאיפה הדברים האלה באים? מפני הקרקע, ממתקן הקידוח של רובוטניק. אני עולה. בחיי, זה רציני. נכון שזה מקסים, יא בבני. מחזה עוצר נשימה, אדוני. יא בבני, תגרש את הזבוב מהמסך. אני חושש שזה לא זבוב, אדוני. זה הקיפוד. הסקת קוד אדום! תפעיל את כל גשושי הנחש! מפעיל את גשושי הנחש, אדוני.
מכשילה. הכיסא הזה נוסע לאחור? כן, גשושי נחש, השמדת חירום. כן, זה כפתור כלבבי. לא, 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 לא ייתכן שזה קורה. לא, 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 לא. ממש מגניב, קיפוד, ממש מגניב. מעניין מה יקרה אם אלחץ על כל הכפתורים. יש רק דרך אחת לגלות. אם תדרוך על הדוושה, מותק זאת הבטחה. שתשים גז, זה יהיה נפלא. במהירות אלכוהולית, לא תחושה לי שום תוכנית, כי יטיל בכיס עמוק ואני רוצה לחזור. או-או, הסתלק. טוב, זה הזמן לנסות. זה פשוט יפהפה. כן, חבל שאין מספיק ליער הגדול. קח את זה, סוניק. אולי זה יעזור. תודה, בחור מגודל. ותודיע לי אם תרצה לדוג מתישהו. בסדר, תחזיקו אצבעות, חבר'ה. טוב, זו התחלה. כן? אז איך זה להיות גיבור, רוט? או, זה מתיש. מעכשיו הלאה אני אשמח להיות רק שיפוצניק.